אני רוצה להגיד לכם שהציבור החילוני הוא קצת התעלם מתשעה באב שהיה השבוע, וזה חבל. זה חבל, אני דווקא אוהב חגים יהודיים. זה שילוב של שני דברים יפים, דמויות מיתולוגיות מסיפורי אגדה, ובשר על האש. לא לזה התכוונתי, לא כזה שילוב. ברצינות, אלה מנהגי החג, ככה מציינים יהודים את תשעה באב? תשעה באב, היום שבו מציינים יהודים את חורבן שני בתי המקדש, והמאמינים גם מתפללים לבואו של המשיח. ויש מי שמטריע מפני מלחמת גוג ומגוג. רבים מהם מציירים את עידן הגאולה כעידן בלי חילונים. וואו, מה בלי חילונים? מה משיח? מה גוג? מה אתם צוחקות עליי? זאת מתיחת תשעה באב קלאסית, נכון? מי שיכול להסביר לי רגע מה באמת המנהגים של תשעה באב? בנדורות, סביבונים, אין איזה משהו נורמלי? או לא היה תגידו שבונים בית מקדש חדש על הר הבית? האם ידעתם שיש בישראל אנשים שהתחילו בשיא הרצינות בהכנות מעשיות לבניית בית מקדש חדש על הר הבית? לא. וחלס, אושרת, חלס, זה הרי טירוף מוחלט. 2015, עולם מודרני, מערבי. מי יבנה עכשיו בית מקדש על הר הבית? באמצע שכונות ערביות צפופות. אז יודעת איזה בעיות תחבורה זה ייצור? ובאמצע הקיץ לרוץ להביא אישורים מוועדת תכנון אזורי? ונראה לך שהטבעונים ייתנו להקריב חיות? בחיים לא. חולמי הבית השלישי עסוקים בתוכניות מעשיות להקמת המקדש. אדריכלים עסוקים בתוכניות מתאר לדרכי גישה שיאפשרו הגעת תחבורה מודרנית למקדש העתידי. חוות גידול לטלאים המיועדים לשמש כקורבנות הוקמה, דגמי מזבח המשמשים לתרגול ההקרבה הפועלים, בגדי כהנים נתפרו וכלי מקדש יוצרו, ואפילו חלום הפרות האדומות הפלאיות הולך וקורם עור וגידים, פשוטו כמשמעו. לכל מי שחושב שחלום הפרות האדומות הפלאיות זה שאתה עף, אבל פתאום נופל ונוחת בבית ספר עירום. אבל אף אחד לא שם לב כי בדיוק נכנסה לכיתה פרה אדומה פלאית. אני עשיתי גוגל. זה הרבה יותר גרוע. בתורה כתוב שאדם טמא שרוצה להיכנס לבית המקדש, הכהנים יתארו אותו עם אפר של פרה אדומה. אז לפי מה שמספרים לנו בתקשורת, האנשים האלה שמאמינים בביאת המשיח וצועקים מוחמד חזיר, הם לקחו את המדע שלנו ומהנדסים עכשיו פרות אדומות. זה כאילו שאני אקח מזוזה ואנסה לבקע איתה איזה אטום. זה גם חרדים, באמת. למה להשקיע כל כך הרבה בגידול פרות אדומות? מספיק להביא פרה רגילה למצעד הגאווה, היא כבר תצא אדומה, לא? אמר, בטלי ואושרת, מספיק עם ההסתה נגד דתיים, הם לא פרימיטיביים. והם לא עושים סקס דרך חור בסדין, והם לא מאמינים בתחיית המתים, ולא בביאת המשיח. תעשיית האפוקליפסה היהודית, חזון אחרית הימים, פורחת. סרט שהופק בהרבה מאוד כסף, ומנסה להמחיש איך תיראה תחיית המתים. גם התגשמות ההבטחות הנבואיות לעברים, לפסחים ולחרשים, הן מכוכבות חזון הגאולה. בימים אלו ממש משתולל הלהיט התגלות משיח בשנת תשע"ו, המבטיח את ביאת המשיח עוד לפני סוף שנת 2015. זה הכי מתוק שיהיה. לא יהיו אז חילונים. גם הגויים יחזרו לדת האמת, לא רק היהודים. שערו מעט מאוד אנשים שהם יקימו מחדש את הבריאה, את העולם, את האנושות. אתה ביניהם? אני חושב שכן. יהיה הור מהאור הגנוז. לא יהיה חושך בעולם, הקדוש ברוך הוא לקח את החושך מפה. לא יהיה חום בעולם. השמש לא תהיה שמש. השמש תהיה מזגן של העולם. אוקיי, בוא נתחיל. קודם כל, למה צריך מזגן אם לא תהיה שמש? ואם הקדוש ברוך הוא ייקח את החושך, אז איפה הרב הזה שיינברג מצפת נגיד יאנוס את כל האנשים האלה? באור? שכולם רואים את שלו ואת שלה ועוד עם הסגן? לא פלא שהם עושים את זה דרך אור בסדין. תקשיבו לי, אני באתי בטוב הפעם. אני לא האמנתי שאתם עושים פרובוקציות של בני ארבע כמו לצעוק מוחמד חזיר, או שאתם מאמינים בתחיית מתים ובנכים שמתחילים ללכת, אבל תכלס?
טעיתי. הנתונים מראים שמאות אלפי ישראלים מאמינים בביאת המשיח, גם אנשים שנראים הגיוניים ומודרניים לגמרי. אני רוצה את התקופה המתוקנת הזאת של המשיח, שמספרים לנו שאנחנו נצא מהבית ונקטוף כל מה שבא לנו מהעצים, כל נעל שאני חולמת עליה תהיה תלויה על העץ. בטוחה שזה מה שאת רוצה? שכל נעל תמצא את עצמה תלויה על עץ? ושאת סומכת על תחיית המתים? איזה בסה! באמת, הרי כל מה שאנחנו עושים פה בכלל בסאטירה זה דרך הומור לנסות לשכנע בהיגיון, לשכנע בעמדות, בערכים עם נימוקים הגיוניים. וחיים בארץ מאות אלפי אנשים שמראש אומרים, עזבו אותנו, אנחנו לא הגיוניים. לא הגיוניים! השמש תקרר כי אלוהים יגיד לה, ואפר של פרה אדומה יטהר אותנו כי היא פלאית. אנחנו מדינה עם אתגרים קשים. צריך להתמודד איתם בהיגיון, בשכל. אי אפשר לסמוך על מיסטיקה וניסים, ואם אי אפשר לשכנע את הציבור הענק הזה בנימוקים רציונליים, נעשה את זה בכוח. בכנסת, שם אנחנו הרוב, שם יש עתיד לחילונים. הוא גם דחף לכותל פתק עם בקשה להיות ראש ממשלה, אבל יאיר בטח אומר לעצמו, יש ניסים שגם אלוהים לא יכול לעשות לבד. צריך לעזור לו עם שותפים קואליציוניים. היה רק מקווה בשבילך, יאיר, שהם טועים בעניין תחיית המתים, כי אבא שלך יהרוג אותך. קיבלת את הרעיון של להתחנף לחרדים יביא לך את השלטון. הסבא שלי, הרב יצחק הרצוג, היה דמות מופת. הסבא שלי, הגדולה האדירה של הרב הרצוג. סבי, הרב הראשי, הרב הרצוג. כלומר, אני גדלתי בבית שאני יודע מהי המורשת המפוארת של הגאון הרב יצחק אייזיק הלוי הרצוג. כן, בושי, אני רק מקווה בשבילך שהם טועים בעניין תחיית המתים, כי רבין ירצח אותך. אוקיי, לא נשכנע אותם בנימוקים הגיוניים וגם לא ננצח אותם בכנסת, אבל יש שפה אחת שכולם מבינים, כסף, קפיטליזם. ומי אם לא רבנים כמו שיינברג או מוטי אלון מעריכים את הכוח של יד נעלמה. קדימה, העשירים, הם הבטיחו לילדים שלהם עוף לשבת, אתם יכולים לסדר להם טווס לכל השבוע. נוחי דנקנר ואדוארדו אלשטיין הגיעו להסכם. הנה הרב פינטו, הדמות הרוחנית שקשרה ביניהם כמעט בתפקיד השטחן. יש לרב בהחלט יכולות בתחומים שלאנשים נראה שהם תחומים בלתי מובנים, או שקשה להם להסביר את זה. פירוש שצם, אני קורא לזה צדיק, לא כל כך רב. היא טובה לפחות כמו יצא מרואה חשבון או עורך דין, לעתים הרבה יותר. כשאני ברב, אני מרגיש מצוין. מצוין, עוד מעט אולי יהיה לכם הרבה זמן לשבת ביחד. מה קורה לכם? מה קורה לכם? אנשים מצליחים בפסקת העולם. נוחי ובן דוב ויובל המבולבל ועדן הראל ועודד מנשה וצבי יחזקאלי שוטפים להם את המוח. הם תינוקות שנשבו. אנחנו בתקשורת חייבים לעשות הכל כדי לחלץ אותם. משפחות החטופים קוראות לעם ישראל להתפלל למען ילדיהם. אנחנו רוצים עכשיו, אם בא לכם, להשתתף, לערוך תפילה המונית בשידור חי, קצרה. תגרדו את הציניות, בסדר? אודי סגל, כתבנו המדיני, מלבד החיפושים וגם כמובן התפילות, איזה כלים מכינים בממשלה כרגע? וכמובן התפילות? תפילות זה כלי שהממשלה מכינה? ג'יזוס, אללה איסטו, השם ישמור. בואי, זה מדבק. נפתלי בנט לפני הכסף לגייז, באמת כל הכבוד, הולך ונותן 7 מיליון שקל בונוס לבתי ספר שיוסיפו שעות לימודי יהדות. ואריה דרעי מחלק בחינם אוכל לנזקקים. הם מרמים. הלא רציונליים מרמים. הם מבטיחים פרסים למצטרפים. באמת, לך תוכיח אחר כך לאנשים שזה לא באמת יקרה. עולם הבא, ותחיית המתים, ומגן שמש מהודר למצבה. הם לא ידעו שזה לא יהיה. אז בסדר, את הלא רציונליים, אין לי סיכוי לשכנע. אני עובר לדבר עם מי שכן מקשיב. אל תיכנעו, אל תתפתו לדעת, אל תרגישו נחותים רוחנית או מוסרית, כי אנחנו עגלה מלאה. באמת, יש לנו שייקספיר ומוצרט וקפקא ואיינשטיין, מה שאתם רוצים יש לנו. אל תחלשו ותקראו לזה מתחזקים.
אל תוותרו לעצמכם עם הקושי היומיומי למצוא בעצמכם מה מהות החיים הטוב ומה רע, ותמיד תזכרו למה בית המקדש באמת נחרב. כי אף אחד לא אוהב יהודים בכיינים וחלשים.